תלמידים יקרים, ברוכים הבאים להצגת סוף שנה של ישיבתנו. מחמם את הלב לראות את כולם פה ביחד, שבט אחים גם יחד. רשמתי שגם סבים וסבתות, אחים ואחיות. הקלתם ברצינות, כל הכבוד, מחיאות כפיים לכל וההורים. הרב שאול ישראלי זצ"ל, ראש ישיבת מרכז הרב, אמר באחד מימי יום ירושלים את המשפט הבא בתוך דבריו. הוא אמר, ימים קשים עוברים עלינו, ימים גדולים עוברים עלינו. עם ישראל נמצא במלחמה, בימים לא פשוטים, בימים שחיילינו נלחמים מול אויב אכזר, והמוני אזרחים מפונים בבתיהם פליטים בארצם. אך מובטחים לנו דבריו של המשורר האהוב לאלוקיו, כי לא ייטוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב. השם מוביל את כל התהליכים. השם הוא בעל מלחמות, ומתוך כך מצמיח ישועות. כותב הרב קוק בספרו אורות, ארוכים הם חיינו וארוכים הם על כן דרכנו, גדולים אנחנו וגדולות הן המשוגתנו, ובשביל כך גדולות הם צרותינו וגדולים גם תנחומותינו. ימים אלו אינם רק ימים קשים, אלא ימים של בירור, ימים של לידה, ימים בהם מתבררת זהותנו, ויחסנו כלל ופרט, יחסנו לארץ ישראל כערך בפני עצמו. גם בישיבתנו ניסינו במשך השנה להיות שותפים עם עם ישראל בתקופה גדולה זו, הן בנתינה לכלל, והן בבירור אמונה בתוכנו, והן בבניית שגרת חיים של התקדמות, למידה ועשייה. כל השכבות עסקו בלימוד תורה רציני ומשמעותי. על אף המאורעות, תלמידים למדו, שיננו וחזרו על לימודיהם. נקודת השיא היה החידון לכלל הישיבה שהיה היום על כל מה שנלמד בגמרא במשך השנה. שכבת ז' עסקו במסכת ברכות וקידושין, שכבת ח' בבבא מציעא, כיתה ט' בבבא קמא וכיתה י' בבבא בתרא. בחידון היום עלו כמה תלמידים לגמר, ולבסוף היה צורך לקיים הגרלה כדי לבחור זוכה אחד. ברצוני לציין פה את הזוכים מכל שכבה. שכבת ז' נועם כהן, שכבת ח' יאיר אינברגר, כיתה ט' איתי בונדרנקו, וכיתה י' יונתן שווב. כמובן שישר כוח גדול לכל הלומדים ולכל המתמודדים שמוחאים לעצמם כפיים עכשיו. בהזדמנות זו אני רוצה לומר תודה רבה לצוות הר"מים המשקיעים עמל רב בחינוך הבנים. זכות הרבים תלויה בהם, וכן לכל הצוות החינוכי והמנהלתי של הישיבה. זכינו לצוות מדהים. לפני ההצגה אני רוצה שנראה קליפ קצר הנותן טעימה מהעשייה בישיבה במשך השנה. אפשר לכבות את האור? מה זה בבסן? Cara, proyecto. Let's
טוב, כל הזמן התלמידים שאלו אותי מתי מתחילים, כי הם בטוחים להתחיל כבר את ההצגה. אז עכשיו להצגה. אבל לפני כן, יישר כוח ליניב נחמיאס הבמאי על השפעתו הגדולה. וכן השחקנים היקרים על הרצינות וההתמדה. הצגת קידוש באוגנדה, בבקשה. רגע, למה אני יכול כמה מילים? כן, בטח. אני באמת קודם כל רוצה לומר אני זכיתי לעשות כמה פעמים, אבל הכיף שיש קודם כל עם הרב חן, זה קודם כל ההרגשה של הכיף והאהבה של הנערים אליו, זה באמת, יאמר אל שבח. וזה תחושה שגם הנערים מרגישים, כל הזמן מרגיש אהבה מהם. אז אני גם רוצה שתיתנו לנערים פה, שתרחו את האהבה שלכם, גם החברים לכיתה, כי הם מתרגשים, והם תרחו הרבה, וברור שתמיד אני אומר להם, חבר'ה, דבר אחד בטוח יהיה בהצגה. אתם יודעים מה יהיה? פשלה. כן, הקהל לא יודע. אז אנחנו נהנה. וזו המטרה שנהנה. אז באמת, בעזרת השם, עם מחיאות הכפיים, בואו נקבל את השחקנים שלנו. קדימה, נכנסים.
רציתי לעשות בסך הכל? קידוש בשבת. קידוש באוגנדה? קידוש בשבת. זה מה שרציתי לעשות. בוא אני אספר לך. מבצע אנטבה. נחטף מטוס של חברת התעופה הצרפתית אל פרנק שהיה בדרכו מתל אביב לפריז ומורחק אנטבה שבאוגנדה. 7 החטופים, 2 מארגון מוטעי המהפכה הגרמנית, 2 מהחזית העממית לשחרור פלסטין, 3 פלסטינים נרצחו ונפצעו כבני ערובה, וגם באותם שחרור של עשרות מחבלים בכופר כספי. החוטפים הימים עונש כבד לחטופים ומדחות דורותיהם, חוטפי המטוס, סגנים לשוטף, 53 מחבלים עד מחר ב2 בצהריים. ביום השלישי לחטיפה הוחזרו לציבור היהודים שאר הנוסעים ששוחררו, קברניט המטוס התעקש להישאר אותם חטופים, מתוך אחריות לשלומם יחד איתו נשאר כל צוות המטוס. וואלכ, יש לכם מזל היום! וואלכ,
תהיה עסקה! לא תהיה עסקה! מה זה בגינה טיפולית? תפקדו. תפו לי מהעיניים. מה? לא תהיה עסקה. כן, זה בלתי אפשרי. אני יכולה לצאת לשם בחיים. נכון. אני יכולה לצאת לשם בחיים. זה להציל יהודי. ואין מצוות החשבון. גם בידי שאנחנו נמות? גם. אז איך אתה מסכים למבצע כזה? יש לך מה? אמרתי לך מה? שם מה תרופה לא קרה. מה תרופה? לא תהיה עסקה! לא תהיה עסקה! לא תהיה עסקה! תהיה עסקה! חלאס! זהו. כן. תהיה עסקה, נכון? חוצפן! מי שואל אותך בכלל? לא תהיה עסקה. כן. בוא נצא שם בחיים. נכון. עכשיו טוב כולם כאן איתנו. רגע, אז מה זה אומר? אתה רוצה קידוש? כן, אני רוצה קידוש. תבוא לדבר לי בבקשה. תגידו לי, מה זה קידוש? מה זה קידוש? יין, צריכים יין. יאללה, עפלה, תראה. אבל אנחנו לא מכירים ערבים. נכון. נו, תביא פה. כל החיים שלי. חיים. גם של היין הזה, לא ישכח לעולם. זה קידוש? כן. אז איך תקופת אנחנו את השכל? תקשיבי טוב. פעם אחת אתה מבלבל את המוח. אתה גמור! מה? שפכת עליי, מה זה? תגיד כמו ערבים! אני אראה אידי אמין, נשיא אוגנדה, רצה פופולריות על חשבון מדינת ישראל, וזה מה שהשיג. אוגנדה, וואלה! בתחילת דרכו, מדינת ישראל סיפקה לו נשק, מידע, וכל מה שצריך, עד שפתאום הפך אורו כנגד מדינת ישראל.
שלי תאמין של התוקפים, יכול דווקא כאן אוגנדה. נסי עומד להגיע? איזה מחנה יש לך באוגנדה? מה זה חשוב? בערוץ 7 לא רואים את זה. קבלו את אלפי. הנשיא אומר שהוא מזמין את כל היהודים לבוא ולגור באוגנדה. יש לי שאלה, אדוני הנשיא. למה אתם משתפים פעולה עם המרצחים הנתעבים האלה? הנשיא אמר שאנחנו לא משתפים פעולה. אנחנו רק רוצים לאכול אבטיחים ובננות. בננות. איזה חביתה? רציתי שום חביתה. אני לא רציתי שום חביתה. טוב, תקשיב, מחר יש את המבצע, תשיג את המפכ"ל. אבל מה המספר? כוכבית 583. יכול לשמוע שום. רגע. אם עכשיו בן אדם, יש לו איזה חביתה, משהו טעים ככה, גבינה, משהו שוקר, ויש לו סיר חמין על אותו גז, ונשפך לו בטעות טיפה מהחמין לחביתה. מה יעשה? זה טרף! אז זה מחלוקת, זה בין האשכנזים לספרדים. מה הוא יעשה? בפינה, מה הוא רוצה? הלו? כן? ראש ממשלה, יש לנו מנחם. שלום, הרב. יש לנו מנחם. רצינו לשאול לגבי המבצע מחר. איזה מבצע? המבצע להחזרת החטופים. איזה חטופים? החטופים באוגנדה. איזה אוגנדה? החטופים באוגנדה, שצריך להחזיר. מבצע לא... רגע. רגע. מה אתה עושה? חביתה שלך. איזה חביתה? לא יודעת סוגיה של חביתה. אני גם לומד על חביתה, שבאדם שחבר טיפה מהחביתה, לחמין, לחביתה. לא, כבוד הרב, לא חביתה, המבצע... למה, יש מבצע על החביתה? לא חביתה, החזרת החטופים. חטופים באוגנדה, נזכרתי, כן, אני לא מפסיק להתפלל לשלומם. אז אנחנו רוצים לצאת מחר למבצע. יש לך יום אחר לעשות את זה? לא, אין יום אחר, זה פיקוח. אז אני מברך אתכם, בעזרת השם, תצליחו, השם ילחם לכם, אתם תחת הראשון, הארבע תבוא בליבם, וכשאתם תשברנה. תודה רבה, תודה רבה. בסדר? בוא למפכ"ל. איך מתחילים? מבצע פלפל אדום רוצה לצאת לדרך, אנחנו רק מחכים לאור ירוק. איך אתה רוצה שאני אתן אור ירוק אם אני לא יודע מה הפלפל האדום? אני רוצה להגיד את הדבר החדש ולדעתי? צא. זה. צא.
טוב, תתחיל בתדרוך. יוני, תתחיל בתדרוך. חיילים להיכנס! אלה החבר'ה המובחרים שבחרנו, הם יעשו וישתתפו במבצע. דורי. בעיה. מנחם. תודה רבה לכם על מסירות נפש, אנחנו מודים לכם מאוד. קדימה, איך מתחילים איתך? זה השדה תעופה שלהם. מה שהם לא יודעים, מה שאידי אמין לא יודע, שאנחנו בונים אותו. זאת אומרת שכל המערכות שלהם, מים, חשמל, זה בידיים שלנו. זה עסקה. איזה עסקה? אין עסקה. אנחנו מודים לכם על המסירות נפש, על העוצמה, על האחריות הגדולה שאתם לוקחים, ובאמת אנחנו רוצים להגיד לכם תודה רבה, חיילינו היקרים, שאתם שומרים על המדינה שלנו, אנחנו מקווים שתחזרו בשלום. אל תדאג, ראש הממשלה, אנחנו נחזור. גם אתה. כשאני חושב על זה, ואני גם ככה נשארתי פה לבד, אני כן רוצה את החביתה. עוזי. לי, מה בלי? כן? החביתה. ביולי המריאו לעבר אוגנדה 4 מטוסי הרקולס של חיל האוויר ובתוכם כוחות לוחמים מסיירת מטכ"ל, צנחנים וגולני. הם הגיעו סמוך לטרמינל באנטבה, התחפשו לשיירה המלווה את אידי אמין ופרצו לשטח שבו הוחזקו החטופים. שזכיתי לעשות קידוש בקצה העולם. איך אפשר ליהנות מכזה דבר? לקדש את השם אפשר בכל מקום, זה הכי כיף. אפילו בקצה העולם. אבא, שקט, שקט. זכיתי לעשות קידוש בקצה העולם. איזה טוב, תתחיל לתקוע אותי בקצה העולם. שקט, שקט, שם, מסתכלים אותנו. לא האמנתי. הם הגיעו כמו מלאכים. תראה, הנה, משם. הלילה הם קראו ויקום
יום שישי. רגע, אולי תספר לו על הקידוש, אתם רוצים שאני אספר לכם? כן! לא, האמת אני עייף, אין לי כבר פעם אחרת. תכלס, סיפור כזה מספרים כל החיים. כל הדורות. אבל אני ארצה קודם כל שנשיר שיר ביחד. אני מכיר. איפה חברים לישיבה? כולם ביחד! לרב עובדיה, לסלאם, לכל כך הרבה תפקידים. אני רוצה להודות לראש ממשלה, לאידי אמין, לכל החטופים. אני רוצה להודות למחבלים. רק בהצגה אני שומע להם. אני רוצה להודות לחיילים שלנו, ליוני, לכל החיילים לסגן. אני רוצה להודות לעידן, ואני רוצה להודות ששכחתי, אני מתנצל. כולכם מדהימים, אחרון חביב, ירב חן! כל התלמידים של הישיבה שיעלו. כל התלמידים לעלות, כל הילדים לעלות. כל הנערים לעלות.
שירת התקווה, כולם ביחד. בואו נכבד בבקשה שירת התקווה. הקהל מתבקש לעמוד. קדימה. ומישהו רוצה לשיר. כל עוד בלב תהימה, נפש יהודי הומייה, ולפקד מזרח קדימה, עין לציון צופיה. אני לא יודע, קריאת תלפית. קריאת תלפית כאן באולם. כל החברים, כל